די כמו איזה שני נגרים בזון, אספנו חומרים, ברזל, עצים ובטון, ואז הגיע סקואט של 4 ולכולם יש פאמפ. הלך עלינו, כדאי שנברח כבר עכשיו כמו איזה שני נגרים בזון, אספנו חומרים, ברזל, עצים ובטון, ואז הגיע סקואט של 4 ולכולם יש פאמפ. הלך עלינו, כדאי שנברח כבר עכשיו כמו איזה שני נגרים. נפתח את הצ'סט, נקווה למשהו בסט, העיקר להיות מוגן, יש לך ביג שילדי הקמצן, כמעט פספסנו את